פרחה במרצדס משנה את המקום שלה, בסדר החדש רואים את החיים, משקפיים על חצי פנים. אוי מושבי האור בחום הזה של תל אביב. פרחה במרצדס רק שלא יתחילו להציג, מוציאה סיגריה מהתיק עם המשפט המחודד שעוד מהדהד בראש. איך לא ידעתי מה ללבוש למסיבה של הבחור עם השיער הצבעוני. היה בליין אבל עכשיו הוא רציני, איש עסקים שעכשיו הוא טבעוני, ואולי הוא בשבילי לנהל